מרחינר עובדיה, חייל בגולני. פשוט לשרת בצהל כדי להגן על העם והמדינה המולדת, לדרום את חלקי ולשרת בטובות, ולתפעל מדינת ישראל. מאיר פיניש, גדוד חרוב. שקרת מדינת ישראל. אני נראה ונטובר, משרת בכפיר, גדוד נצח יהודה, טירונות כרגע בפלס. מקווה לתרום לעם ישראל, קהל ישראל, תפארת מדינת ישראל. אני מאיר צ'אן רוקנר. בחטיבה 188 בחיל השריון. אני עושה את השירות שלי לטובת הגנת המשפחה, המדינה, וכמובן לתפארת מדינת ישראל. אברהם קלימה, ממחל הים הישראלי. בטח משלים אנחנו עושים, אה? בטיב, שוחים ונהנים. יאללה, חג עצמו שמח, תפארת מדינת ישראל. אני יאיר פדמן, תוקפן בחטיבת כפיר. אני חושב שיש חשיבות מאוד גדולה לשרת בצבא בשביל להגן על הבית ועל המולדת שלנו ולתפארת מדינת ישראל.